אנחנו היום ביום ירושלים, יום ההקלטה, ביקשתי ממך שיר לירושלים. יש לי, באמתחתי, הרבה שירי ירושלים. סך הכל כמי ש... כירושלמי, שהיה במערכת החינוך הירושלמית, למדנו המון שירי ירושלים. כל הזמן לימדו אותנו שירי ירושלים. אני כאן אקח אחד השירים שאני שר בהופעה, שיר של יוסי גמזו. אני עד לפני כמה שנים גרתי בירושלים ועזבתי כשהחברים שלי עזבו. ויש שיר אחד, לפחות בשנים הראשונות שעברתי למרכז, היה שיר אחד שבו נאמר, אני רוצה להיות הילד הראשון שתעורר בירושלים האחרת. וכל כך הזדהיתי עם השיר הזה, מאחר שאני הייתי רוצה להיות הילד הראשון שתעורר בירושלים האחרת. אהובתי על מגדלייך הגבוהים, פרוסה אדרת השקיעה סמוקת שוליים, קשה קשה שלא להיות בך נביאים, או לפחות משוררים ירושלים, אך מחוזייך שניבאו בך נואשות, את המלכות ואת הדם ואת החבר. גם באופן אנחנו מרים את היד ככה, אני רוצה להיות הילד הראשון שיתעורר בירושלים האחרת. ירושלים, ירושלים, ירושלים של שלום. ירושלים, ירושלים, ירושלים של שלום. אהובתי מול בית הספר לשוטרים ומול אותה תקיבת תחמושת דם ועצב, את כל פיצי החפירות כמו בתפרים, חובש הזמן בתחבושות קירות של עשב, ובשווקי הצבעונים צועק הרחוב עברית צרודה כזו וערבית ניחרת. אני אחזור על המנטרה כדי שאולי תתפס באמת, ואולי יקרה משהו, אולי יפרוט שלום, אני לא יודע, משהו. מי יודע? שיחזירו כולנו. אני רוצה להיות הילד הראשון שיתעורר בירושלים האחרת. ירושלים, ירושלים, ירושלים של שלום. ירושלים, ירושלים, ירושלים של שלום. שלום. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, סיסו בת ירושלים. קודם כל להם מחיאות כפיים. שיר עודף שיר. נזכרתי בדיוק בדבר הזה, בשיר עודף שיר, גם כשאתה לא מתכנן את זה, נכון? גם, כן, זה בא לי אחד אחרי השני. כולי קינא בך. תאמר לי, יש הבדל בקהלים הישראלים, בטעמים, באהבת שירים שונים? נניח, אתה מופיע לפני תושבי יהודה ושומרון, זה יהיה סוג אחד של שירים, בתל אביב זה יהיה סוג אחר של שירים? אני מעריך... כן, לפני... מה ההבדל? יהודה ושומרון, שירים כמו ראי רחל, שער המשך, חזרנו אלייך שני. אלה שירים שיכולים לעבוד שם טוב ועובדים טוב, בתוך המערכות האלה. אצל, מה תגיד, בני הקיבוצים? נניח. הושיע את עמך. באמת? כן, שירים כאלה יכולים לעבוד שם. בשני המקומות, כן? אני שר שירים ישראלים. שהופעת לפני קהל חרדי. יו-יו גם יכול לבוא אותו. יו-יו גם גם? אצל הקיבוצי, אצל... בטח. יחד עם גיגי הלצל, ככה גדלו. כשאתה מופיע לפני קהל חרדי, והבנתי ממך בשיחה לפני התוכנית שלנו, שגם לפני חרדים אתה מופיע. מה קורה שם? פה ושם, בטעויות של המזמין, אני מגיע להופיע בפני קהל חרדי. תן דוגמה. דוגמה? מה, של מקום, מיקום? אני יכול לספר, שמע, עשיתי תחקיר עמוק עליך, אני יכול לספר לך, ספר לי על המופע
שאתה לא זוכר אותה, עכשיו תיזכר בקיבוץ לוי, שם היה לך קהל חרדי, אה, איך הפתעתי אותך? נכון, יפה. ספר. מה, באמת? נו, ספר. הגעתי לשם, לקיבוץ לוי, זה היה, אני חושב... לא חשוב, היה. חול מועד או משהו, לא זוכר מה זה. ונכנס לאולם, קהל חרדי, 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 שחור. שטריים לאח, כמו שצריך. כל הכובעים של האנשים. ישבו בנפרד. ולך תעשה את זה עכשיו. התחלתי, לא תאמין, הלכתי על שירים של כוורת. כוורת? בציבור החרדי? המגפיים של ברוך תופס שם. אתה רציני? הידעת את העניין? לא, לא ידעת. אז הנה ככן. איזה בתחקיר לא גילו לי. וזה עבד? עובד. ולימדת אותם לקום ולהרים ידיים ולצור מה שאתה עושה עם כל הקהל שלך. כן, אין, זה נדע לך שהקהל החרדי הוא קהל צייטן. אלה צייטנים מהבית.